אנחנו מדברים על צדק חלוקתי שבוע לפני בחירות במדינת ישראל, קודם כל שלום לכל אנחנו עובדים, אנחנו מדברים על צדק חלוקתי שבוע לפני הבחירות במדינת ישראל כשבעצם מיד אחרי שנראה את הגרפים של התוצאות נשיא המדינה התקשר או-או, או. אנחנו היינו רוצים שזה יהיה להרצוג ולא לנתניהו אבל מאותו רגע מאותו רגע יתחיל בעצם מסע שבו כל אחד, כל מפלגה תדרוש את הצדק שלה. ובעצם מה שקורה במדינת ישראל זה שלא קבענו לעצמנו איזושהי תפיסה שהיא תפיסה כוללת, אלא יש מפלגות לעניין, מפלגות למגזר, מפלגות לסקטור, ובעצם יש לנו מפלגה לעולים ומפלגה לחרדים ומפלגה לערבים ומפלגה למתנחלים ומפלגה למעמד הביניים ומפלגה לעניים וכל התפיסה הזאת תוביל לזה שבעצם כשיתחיל הליך הרכבת הממשלה כל אחד ימשוך לכיוון שלו מתוך חוסר התחשבות מוחלט בעצם באינטרסים של האחרים כי כל אחד רואה את עצמו כמייצג מפלגה אחת קודם כל מדובר בשיטת ממשל בעייתית שמעודדת את הסחטנות הזאת בעצם ערב הבחירות וגורמת או מיד אחרי הבחירות וגורמת לראשי ממשלה להתעלם בעצם ממה שהם צריכים לעשות וזה לדאוג לכלל אזרחי המדינה על פי אותם עקרונות ואותם פרמטרים שאמורים לייצג תפיסה חברתית כוללת ופשוט לעסוק ולשלם כל הזמן גם ערב הרכבת הממשלה, גם אחרי הרכבת הממשלה, באופן שוטף וקבוע, מתוך תקציב המדינה. ובעצם, קודם כל השיטה הזאת שיטה רעה, צריך לשנות אותה. אני בעד זה שבמוצאי יום הבחירות נדע מראש ממשלה במדינת ישראל, שזה יהיה ראש המפלגה הגדולה, בלי כל התהליך הזה, שהוא תהליך שהוא באמת מאוד מאוד בעייתי, אבל את הבחירות האלה כבר נעשה ככה. Um, התפיסה שלנו היא בעצם תפיסה שהיא תפיסה um, ממלכתית כי חשוב לומר שמי שקובע בסופו של יום אחרי כל התשלומים האלה את ההתנהלות השוטפת של הממשלה זה ראש ממשלה בישראל וגם הבחירות האלה הם לא על השאלה מי יהיה שר אוצר ואפילו לא יהיה מי שר פנים ואם אני שומעת את הדברים שאומר יאיר לפיד אחרי שנתיים בממשלה שהוא אומר אכלו לי שתו לי לא נתני לי תנו לי להמשיך השאלה הבאה שאנחנו צריכים לשאול בעצם מי לא נתן לך ואם מי שלא נתן לך זה ראש ממשלה בישראל הכתובת שצריך להחליף אותה זה ראש הממשלה אבל השאלה הבאה שזכותכם לשאול והציבור צריך לשאול אוקיי מה הם העקרונות לפי מה תפעל אותה מפלגה שהיא מה שנקרא מפלגת שלטון דהיינו שיש לה מועמד מועמדים במקרה שלנו לראשות הממשלה ובשיח ביני לבין הרצוג לפני שיצאנו לתהליך המשותף הזה בעצם עסקנו בשורה שלמה של נושאים כמובן בנושא חוץ וביטחון ומדיניות אבל גם ניהלנו את השיח הזה שהוא השיח אוקיי בעצם מה התפיסה הכלכלית חברתית איך אנחנו תופסים את הצדק החברתי הצדק החלוקתי ואני מודה שכאן להרצוג היו יותר היסוסים כי הוא אמר אני מגיעה ממפלגה סוציאל דמוקרטית עם השקפת עולם מאוד סדורה ואת מגיעה מהעניין הזה של הליכוד נתניהו <אח> ואמרתי לו רגע עצור קודם כל אנחנו התפיסה שלנו היא תפיסה ממלכתית אנחנו מחויבים לכלל אזרחי מדינת ישראל אנחנו לא מפלגה סקטוריאלית שבאה עכשיו לייצג סקטורים מצוי... מסוים דבר שני אמרתי לו אני רוצה להזכיר לך האידיאולוגיה האמיתית שלי זה לא מה שנתניהו עושה היום, האידיאולוגיה האמיתית של הליכוד ושלי והייתה גם של מנחם בגין היא בעצם התפיסה של ז'בוטינסקי שאמר כל יחיד מלך האזרח האדם הוא במרכז לא המדינה לא השלטון אפילו לא ראש הממשלה אלא האזרח ומפה אנחנו יוצאים לדרך הדבר השני שקבע ז'בוטינסקי זה שכל אזרח זכאי לקבל מהמדינה מה שהוא הגדיר אז חמישה ממים: מזון, מעון, מלבוש, מרפא ומורה. זאת אומרת כשאנחנו מדברים היום גם על חינוך וגם על בריאות וגם על דיור זה חלק מתפיסה שהיא תפיסה שלמה שקובעת מהי האחריות של המדינה לכלל אזרחיה. והדבר הבא שזו דוגמה שהיא ככה דוגמה גם שנמצאת היום בשיח הכללי, איך אנחנו תופסים גם את האדם העובד במדינת ישראל. וכאן החוויה, בעצם החוויה האישית שלי היא באה ממקום אחר, ב-96 הייתי מנכ"ל רשות החברות הממשלתיות, נתניהו היה אז ראש הממשלה, ועכשיו שאני מדברת זה מתחבר לי שבעצם מדובר באדם שרואה בכולם אויבים, זאת אומרת העולם אויבים, כולם אנטושמים, כולם נגדנו, כולם אסלאמיסטים וגם בתוך מדינת ישראל, גם העובדים הוא רואה אותם כאויבים. אבל זה לא נולד עכשיו בתשדיר המכוער לתפארת שהיה עכשיו במערכת הבחירות, כי כשהפרטתי חברות ממשלתיות, התפיסה שלי הייתה, א', שהמדינה לא מסירה מעליה את האחריות, אלא האחריות נשארת שלנו. שאנחנו צריכים לפתוח את השוק לתחרות לטובת האזרח ושאנחנו צריכים להידבר עם העובדים בדרך כי מדובר באנשים, אני הגעתי לתפקיד אחרי שראיתי גם אנשים שאיבדו את פרנסתם שהיו צריכים לחזור הביתה להסתכל לילדים, אבא לא עובד זה סיפור שלא קשור רק בשאלה כמה כסף אתה מביא הביתה. זה סיטואציה שהיא סיטואציה משפחתית מאוד מאוד קשה וכשהייתי אומרת אז הייתי אז פקידה בכירה מנכ"לית כשהייתי אומרת אנחנו צריכים לנהל את הדיאלוג הזה עם העובדים הוא אמר למה? זאת אומרת יש כאן איזושהי תפיסה שהיא תפיסה שבעצם לא רואה את האזרח את הקשיים שהוא עובר במערכת היום יום שלו והמחויבות שלנו היא מחויבות לכלל אזרחי המדינה מתוך תפיסה שרכוש המדינה מי שצריך ליהנות ממנו זה האזרח וזה מביא אותנו לנושא אחר שנמצא על סדר היום, וזה באמת נושא הדיור. האם, אם אמרתי שז'בוטינסקי דיבר על מעון, דהיינו על דירה, מה המדינה אמורה לעשות בסיטואציה הזאת? עכשיו, יש את המונופול הגדול ביותר במדינת ישראל, שזה מינהל מקרקעי ישראל, רשות מקרקעי ישראל, שמחזיקה את כל קרקעות המדינה, ובעצם מוכרת כל פעם חתיכה. כשהדרישה היא לקבל מקסימום כסף כדי להעביר לתקציב המדינה יותר כסף. והתפיסה שלנו אומרת אנחנו לא מסתכלים דרך החור בגרוש, אנחנו לא מסתכלים על הקרקעות כאמצעי לקבל כסף למדינה, אלא להשתמש בהם לצרכים שהם צורכי אזרחי מדינת ישראל על בסיס קריטריונים שקשורים גם להכנסתם. זאת אומרת, אם אנחנו לוקחים את הקרקע, מכניסים אותה בעצם בחינם לתוך המאגר הזה, אותו יזם שבונה מחזיר לנו למדינת ישראל דירות והדירות האלה נשתמש בהם בהתאמה לצרכים, זאת אומרת דיור ציבורי כן לאלה שאין להם בכלל, דיור בר השגה לעשירונים 1 עד 6, דהיינו כל מי שמרוויח עד ה-14-15 אלף שקל יוכל להשתתף בזה, לשלם מדי חודש חלק ממשכורתו בהתאם להכנסה שלו וכל אחד יוכל לשלם בהתאם להכנסה, ובמהלך השנים לרכוש את הזכויות גם בקרקע. זאת אומרת, אם היום הבחירה של האנשים הצעירים כאן זה או ללכת לשכור דירה, וגם על מחירי הדירות אנחנו נטיל פיקוח, על uh, גובה דמי השכירות, אבל לשכור דירה, והכסף הזה בעצם הולך לכיסו של המשכיר והסוחר לא נהנה מזה, או ללכת לקחת משכנתה ולשים 40 אחוז הון עצמי, או בסכומים שהם סכומים שאדם לא יכול לעמוד בהם, אנחנו מאפשרים לרכוש במהלך התקופה את הדירה. אני מוכרחה לומר שגם אתמול בלילה ראיתי איזושהי תוכנית על אנשים, כל מיני כאלה שמפרקים גם דירות לאיזה, לא יודעת כמה, עשר דירות, כן. והחוק שכירות הוגנת שיזמתי כשרת משפטים, בעצם קבע מהי דירה ראויה למגורים, זאת אומרת אין מצב שבו יש לך דירה בלי שירותים, בלי מים זורמים, בלי חשמל, בלי כל מה שצריך להיות בדירה, ואם אדם יעשה את זה, זה יהיה מנוגד, מנוגד לחוק. אבל יש עוד נושא אחד שאין לי שום כוונה להתעלם ממנו, ונהוג לא לדבר עליו באירועים שבו מדברים על כלכלה וחברה. אבל אנחנו מאמינים שהכל קשור, אי אפשר לקיים דיון כלכלי חברתי בלי לדבר על הדיון הביטחוני-מדיני, בלי לדבר על החזון של מדינת ישראל. רבותיי, אנחנו מדינה בלי חזון מוגדר שמאחד את כל החלקים של החברה הישראלית. ובעיניי לא מספיק מה שנתניהו עושה ואומר, כל העולם נגדנו, נהיה מאוחדים נגד אלה שנגדנו בשעת צרה. די! זאת אומרת, יש צרות. וצריך להתמודד איתם ביחד. וזה מקסים לראות את עם ישראל מאוחד כשיש חס וחלילה מבצע או שצריך להגן על עצמנו. אבל בואו נהיה ביחד לקראת משהו, שיהיה לנו איזה חזון משותף. ואני אומרת את זה כי זה משפיע גם כלכלית. תראו, קודם כל בוודאי שההוצאה לביטחון במדינת ישראל היא בדיספרופורציה יחסית לכל מדינה אחרת. אבל יש עוד משהו שקורה כאן. אמרתי שאין חזון. יש חזון, לנו יש חזון, אבל יש חזון גם לקבוצה אחרת, ביבי בנט, יש להם חזון, החזון שלהם אומר ארץ ישראל השלמה, גם אם יהיה בצד השני מישהו שרוצה לעשות איתנו הסדר מחר בבוקר ומספק ביטחון וכולם אוהבים אותנו אהבת נפש, הם לא מוכנים לוותר על אף גרגר, נתניהו הודיע את זה עכשיו, זאת אומרת אם חשבתי לרגע נאום בר אילן וכל מיני מילים כאלה זה הכל היה כמופלז' כי עכשיו הוא מגלה שבעצם הוא לא התכוון, וזה בעצם לא דיבורים הפלסטינים, זה דיבורים האמריקאים וגם אז הוא בכלל היה שומר הסתייגויות, ומי אמר שישים ושבע, הוא בכלל התכוון ל-62.5. וככה מתנהל הדיון הזה, כשבפועל, ככל שעובר הזמן, בלי שאנחנו יודעים לאיפה אנחנו הולכים, אנחנו נגררים למקום שמשפיע גם כלכלית, וגם על האפשרות שלנו לעשות חלוקה צודקת. כי קודם כל אותה קבוצה לוקחת את הכסף ומעבירה אותה לא רק למצביעים שלהם נגיד, שזה מאפיין של עוד מפלגות, אלא הם זורקים את זה, ואני בכוונה אומרת זורקים את זה, במקומות שלא היו חלק ממדינת ישראל, אבל הם זורקים את זה שם כדי למנוע מאיתנו להגיע להסדר. וככה הרבה מאוד כסף עובר לכבישים ותשתיות, לגבעה שיש עליה עשרה קרוונים. שנועדו לשרת אידיאולוגיה, אפילו לא לשרת ציבור, לשרת אידיאולוגיה כדי שנגיע לנקודת האל-חזור ולא נוכל להגיע להסדר. והדבר הזה גם מקפיץ את העולם. אז יש עוד חרמות על מדינת ישראל, אז יש פחות השקעות במדינת ישראל, יש פחות השקעות, אנחנו רואים ירידה בצמיחה, יש פחות תיירות. ולכן, שאף אחד לא יגיד לכם שזה נושאים שונים בדיונים שונים, באולמות שונים, הכל קשור. תפיסתנו, ובזה אני אסיים, בעצם אומרת החזון שלנו הוא מדינה יהודית ודמוקרטית, בטוחה בארץ ישראל. אבל כדי שזה יקרה אנחנו צריכים להיפרד מהפלסטינים ולשמור על המדינה שלנו יהודית ודמוקרטית, שהערכים האלה הם ערכים שחיים ביחד, לא או יהודית או דמוקרטית. וכשקבענו את זה אנחנו רוצים להשקיע במקומות שבכל מצב הם יהיו חלק ממדינת ישראל. וזה אומר פריפריה לתת יותר לאלה שיש להם פחות. ופריפריה זה לא רק פריפריה גיאוגרפית, זה גם פריפריה חברתית. ולכן תוכנית החינוך שלנו כוללת תקצוב דיפרנציאלי פר בית ספר, אפילו לא פר עיר. לא לפי המשקל הסוציו-אקונומי של העיר כולה, אלא פר בית ספר. במקומות שצריך לתת יותר כי יש שם קבוצות חלשות יותר, אנחנו ניתן יותר. זאת התפיסה שלנו, וברגע שמסרטטים חזון, ברגע שאומרים מה נגזר ממנו, זה יעשה כמה דברים. קודם כל זה ישחרר את ישראל מהבידוד המעיק שבו אנחנו נמצאים, זה יאפשר לנו ליצור שינוי סדר עדיפות לאומי, בלי לחץ של אותן קבוצות השפעה, כי אנחנו לא ניכנע והתחייבנו שלא להעביר את הכספים האלה של אזרחי ישראל הטובים והעובדים. לטובת אותם מקומות, לטובת אותם התנחלויות מבודדות שנועדו בעצם למנוע מאיתנו הסדר בעתיד. זאת התחייבות שלנו, זה לא סיסמה, כי כל זה מנוגד, מה שקורה עכשיו, לתפיסתנו, את מדינת ישראל, את היהדות, את הדמוקרטיה ואת החזון הכולל של מדינת ישראל. וברגע שנעשה את זה, אז גם הדברים יהיו יותר ברורים בין החלקים השונים של החברה הישראלית. כי בסופו של יום, וזה הדבר שבעיניי החלק היפה בחברה הישראלית, שבאמת ככה הגיעו הנה מכל קצות העולם וכל קבוצה הגיעה עם תרבות משלה ועם מנגינות משלה ויצרנו כאן חברה אחת שתמונה מאוד יפה, אבל אנחנו לא יכולים לאפשר שבתמונה הזאת יהיו חלקים שהם חלקים שמבחינת ממשלת ישראל חלקים שהם לא רואים אותם, שהם חלקים שחורים. ולכן המחויבות שלנו בתפיסתנו את עצמנו כמפלגה, כרשימה ממלכתית, כך אנחנו נפעל. ולכן, על פי תפיסתי, המחויבות שלנו היא כמו שאמר ז'בוטינסקי, כל יחיד מלך, אתם המלכים, האזרח במרכז, זאת המחויבות שלנו כלפיכם. יש לי שאלה אחת רבה. לפני שאת מסיימת, בבקשה חברת הכנסת לבני, האם אתם תהיו מוכנים להתעמת עם הרשויות הגדולות? וזה אומר עם הרשויות המבוססות יותר כמו תל אביב, רעננה, אה, אה, מראשון לציון כדי להשיג דברים אנחנו דנים פה במשך כל היום על צדק חלוקתי האם אתם תהיו מוכנים איך שאומרים להכניס את היד עמוק לתוך הסכסוך, הפוליטיקות, הא, האינטרסים הגדולים? את יודעת התעמתתי כבר עם דברים גדולים מאלה את מדברת על סכסוך והפוליטיקות עמוקות, אני עסקתי בסכסוכים אני יותר, לא אמ... <laughs> <laughs> יותר <laughs> עמוקים מאלה. אני לא משוכנעת, נכנסים לזה, כן. דרך אגב, הצגתי לפני שהלכתי לפוליטיקה, גם הצגתי רשויות מקומיות, ולכן אני מכירה את זה מבפנים. אנחנו בכלל, שנינו, באים לעשות את מה שנכון וצודק בעינינו. אם בדרך צריך לריב, אז נריב. אבל אני מוכרחה לומר בעניין הזה, מאחר ואנחנו שנינו גם שונים, גם אני והרצוג ייאמר לזכותו, ואני אומרת את זה לזכותו של הרצוג, שהוא מכיר את המטריות האלה, הוא לומד אותן בפנים, מהרגע שהוא מקבל החלטה, הוא הולך ליישם אותה, וגם יש לו את היכולת שאני כן רואה בזה יתרון, ולא חיסרון, לייצר הסכמות סביב מה שנכון. ולכן זאת שאלה כללית, תסלחי לי שאני אומרת לך, אני לא מכירה מספיק חוץ מלהגיד לך, נילחם על מה שצודק, להגיד לך נגד מי ונגד מה, מצטערת, לא בשיעור הזה. תודה okay, רבה. אוקיי, אז אני מודה מאוד לחברת הכנסת ציפי לבני ותודה לכם שהשתתפתם היום בכנס הזה